אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן. במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל, ולבן וחצרות ודי זהב. אלה הדברים, אומר רש"י, לפי שהם דברי תוכחות, ומנה כאן כל המקומות שהכניסו לפני המקום בהם. לפי כך, סתם את הדברים והזכירם ברמז מפני כבודן של ישראל. משה רבנו הולך להוכיח את עם ישראל. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. אומרים רמז, שהחידה אומר, שכשבן אדם מוכיח בן אדם יחיד, אז הגמרא אומרת, עד כמה ההוכחה? יש מצווה של הוכיח תוכיח את עמיתך. עד כמה אדם צריך להוכיח את השני? אז הגמרא אומרת, עד כדי הכאה, עד כדי קללה, או עד כדי נידוי. שעד שהשני, עד שהשני יקלל, עד שהשני יגיד לו, תלך מפה ויבוא להכות אותו. הריב"א אומר, עד כדי הכאה. מה זה נידוי? עד כדי הכאה. זאת אומרת, אם הוא מכה אותו, זהו. כאן אתה גם לא חייב להמשיך יותר להופיעה. יצאת ידי חבת תוכחה. זה אומר הריב"א. אבל כשאדם מוכיח רבים, אז כאן בדיבור בלבד. תוכחה לרבים בדיבור. תלו אותו באבנים, אתה אומר. אבל תוכחה ליחיד עד כדי הכאה. אומר החידה, תשב אנוש, כשאתה הולך להשיב אנוש, כי זה יחיד, עד דקה. הוא ידכה אותך פה במכות וייתן לך את מה שצריך. עד זה. אם הוא ייתן לך כבר מכה, אתה כבר לא חייב. אבל בתומר שובו בני אדם. כשאתה אומר להגיד שובו בני אדם, כשזה לרבים, בתומר. אמירה בלבד, זהו, מספיק. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. משה רבנו הולך לדבר אל כל ישראל בדברים בלבד. זה לכל ישראל, זה לכולם. אז משה מדבר. מה משה מוכיח את עם ישראל? אז הפסוק אומר, רמז. כל דבר ודבר זה, כל מילה שהוא אומר, זה רמז למקום מסוים, במדבר, בערבה, כל מילה זה מקום מסוים שהם היו שם והכניסו את הקדוש ברוך הוא, ואז משה בא ומוכיח אותם. אבל יש עוד רמז יפה. שמעתי דבר אפילו דנו משהו על זה, אני זוכר את מי שאני, הוא אומר מול סוף, זה מול הסוף של החיים של הבן אדם. לא אמרתי. בדי זהב, די לזהב. ואז אדם יגיד די לזהב, יפה מאוד. אבל יש רמז יפה, רמז יקר מאוד, אלה הדברים. אלה הדברים, מי שקורא, אביאל אתה קורא? אלה הדברים, שופר הולך רביע. זה הטעמים, אלה הדברים. אבל בטעמים של האשכנזים, הם קוראים לזה מונח רביע. מונח רביעי, מונח רביע. אנחנו קוראים לזה שופר הולך רביע. הם קוראים לזה מונח רביעי. מה הרמז כאן? הרמב״ם, בפירוש המשנה במסכת אבות, מה שכתוב שם בפרק א', לא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. אומר הרמב״ם, שהדיבור של האדם נחלק לחמישה חלקים. הרמב״ם מחלק, מסווג את הדיבור לחמישה חלקים. יש דיבור שזה מצווה, כמו לימוד תורה ותפילה, כל מילה שתדבר מצווה. יש דיבור בדיוק הפוך, כל מילה עבירה, שם משמור, חילול, ניבול פה, זה דיבור, כל מילה תשמור עליה. יש דיבור שזה סתם, מי בנה את הבית הזה, של מי השדה הזו, דברים שהם, אין בהם שום תועלת ואין בהם שום ממש. כי יש דיבור, אומר הרמב״ם, יש בזה, בן אדם לומד איך להשתלם במעלות הטובות. ויש, אומר הרמב״ם, דיבור שאדם צריך לצורך פרנסתו. הוא רוצה לקנות, תביא לי שתיים סוכר, תביא לי קילו קמח, תביא לי זה. יש חמישה חלקים. אומר הרמב״ם, מעשה בחסיד. היה חסיד אחד שהיה יושב במסיבה של אנשים. הם היו פטפטים, מדברים, מדברים, מדברים. והוא יושב ושותק. שותק, שותק. חלאס, נמאס להם כבר לראות אותו, יושב ושותק. אמרו לו, כמה אתה שותק? תדבר קצת, בוא נשמע מה שאתה מדבר. אמר להם, לכם יש ארבעה חלקים לדבר, לי יש רק חלק אחד. כאילו יש חמישה חלקים לדיבור, והחלק, יש חמישה חלקים לדיבור, והרמב"ם אומר
שחלק אחד זה המצוות, התורה והתפילה. השאר זה דברי הרשות. אז הוא אומר לכם, יש ארבעה חלקים של דיבור. לי יש חלק אחד, אני אדבר רק מדברי תורה. משה רבנו אומר, אלה הדברים, מונח רביעי, תניח ארבעה חלקים, תניח אותם בבית. אלה הדברים, אתה יודע באיזה דברי, איזה דברים תדבר, רק מדברי תורה, רק בחלק החמישי, שזה דברי תורה, זה דברי תפילה. מונח רביעי, תשאיר ארבעה דברים. זה הכוח של הדיבור, אלה הדברים. היה אדם אחד, כך כתוב בספר חסידים נראה לי, שציווה לבן שלו, הוא הלך כבר לפני מותו, והוא, לפני שהוא נפטר, קרא לבן שלו ואמר לו שיקבל על עצמו שאם הוא בא לידי כעס, שלא יגיב מיד, שישמור את התגובה עד מחר בבוקר. אז זה כמו הייתה צוואה של אבא שלו, ואבא שלו נפטר. לימים, הבן אדם מתחתן, והיה לו איזה צורך, איזה עניין, שהוא היה צריך לצאת למדינת הים. נסע למדינת הים, שעה שמה שנים רבות, לא בא לביתו. אחרי שנים, בא לבית, במקום לדפוק בדלת, אמר נלך בחלון, נראה, מה שלום הגברת, הרבה שנים לא היה פה. רואה, לא פחות ולא יותר, יש איזה מחור בבית, דבר עם אשתו. והיא מדברת איתו, רגיל, כאילו, צוחקת, אמר. כל כך כעס, אמר, עכשיו אני הולך, קונה מהקצב איזה סכין, וילכו שניהם יחדיו. גם את הבחור הזה, וגם את שניהם, וגם את אשתו. כעס. אבל הוא נזכר במה שאבא שלו אמר. אמר, אני משאיר את התגובה. מחרת בבוקר, הלך לבית הכנסת. הלך לבית הכנסת. פתאום, הגיע, כשהוא נכנס לבית הכנסת, אז אומרים לאיזה בחור, קום, קום, אבא שלך נכנס. אז הוא מסתכל, שומע, קום, אבא שלך נכנס. הוא אומר, זה הבן שלי. זה הבן שלו, שהוא עזר אותו אז כשהיה קטן, והוא עכשיו לא זיהה, עברו הרבה שנים. הוא אומר, תראה, מה, אם הוא היה מגיב מיד, היה הורג את אשתו, היה הורג את הבן שלו, והוא גם כן, השם ישמור איזה חיים זה, חיים של האחר המוות. אבל אלה הדברים, תניח ארבעה חלקים, אדם ישמור על הכוח של הדיבור. הגמרא אומרת, כי איך ידידים אומרים, שגם הדברים שהאדם אומר בערב שבת בין השמשות, יאמר אותם בנחת, כי איך ידידים יקבלינו מיניה, כדי שבני הבית יקבלו ממנו. זה אלה הדברים. אדם ישמור על כוח הדיבור. אבל אומרים עוד דבר, אלה הדברים, בפשטות, באלה הדברים לא מונח כלום. אבל אומרים שגם באלה הדברים יש תוכחה שמשה מוכיח את עם ישראל. אלה הדברים, אתה יודע מה זה הדיבור? דיבור זה התפילה. בן אדם בכוח של התפילה יכול לשנות ויכול להפוך עולמות. משה מוכיח את עם ישראל. באמת, היה לכם כל מיני איסורים במדבר. למה לא התפללתם? למה באמת לא חזרתם בתשובה שלמה? אם באמת הייתם חוזרים בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלכם. אז הקדוש ברוך הוא מקבל את התשובה. אין לך דבר שעומד בפני התשובה. כתוב בפרשה שלנו, שכשמשה רבנו אומר להם, אחרי חטא המרגלים, ותאמרו חטאנו להשם, הננו ועלינו למקום אשר אמר השם, אז משה רבנו, קדוש ברוך הוא אומר למשה, אמור להם, לא תעלו ולא תילחמו, כי הנני בקרבכם. למה באמת הקדוש ברוך הוא לא קיבל את התפילה שלהם? הנה, הם אומרים, חטאנו להשם, אנחנו מוכנים לעלות לארץ ישראל. למה הקדוש ברוך הוא אומר, אמור להם, לא תעלו ולא תילחמו, כי הנני בקרבכם? הקדוש ברוך הוא, האדם יראה לעיניים, הקדוש השם יראה ללבב. הקדוש ברוך הוא יודע שמה שהם חוזרים בתשובה, זה לא היה באמת, זה רק מן השפה ולחוץ. כי אם באמת הם חוזרים בתשובה, גם מבפנים, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את התשובה שלהם. אומר להם משה רבנו, תדעו, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תעלו, למה? כי אינני בקרבכם, אני לא נמצא בקרבכם, בתוככם אני לא נמצא. אם הייתי בקרבכם, אז באמת התשובה שלכם הייתה מתקבלת. זה אלה הדברים. אם אדם מתפלל מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא יקבל את התשובה שלו, יקבל את התפילה שלו, יקבל הכל. אבל שבאמת יתפלל על זה, אלה הדברים, זה הדיבור שהאדם צריך להשתמש איתו לטובה ולתפילה. שמעתי מהרב שלי בישיבה קטנה, הוא אמר שהוא שמע את זה, סיפר לו את זה האברך, בעל המעשה בכבודו ובעצמו. הוא סיפר
שאיזה אברך אחד אמר לו, אברך מתמיד, היה לו איזה צורך, הוא עלה לירושלים וישב ולמד שם. נכנס לאיזה בית מדרש, אברך גר בבני ברק. היה צריך לעשות איזה משהו בירושלים. נכנס לירושלים ולמד שם באיזה בית מדרש, עד שהוא יגיע לסידורים שלו. יושב, לומד בהתמדה, לומד בהתמדה. פתאום נכנס לבית מדרש שם איזה אדם אחד, איזה אבא, והתיישב לידו ליד האברך הזה שלומד. הוא אומר שהוא לומד בהתמדה. אומר לו, אפשר להפריע לך רגע, אומר לו, תשמע, אני יודע שאתה לומד לוקח בהתמדה, יש לי בת מבוגרת, אסלאמית, שמחפש לה שיתוך המון זמן. תגיד, אה, אתה מכיר מישהו, אתה היית זה, תשמע, אני נשוי כבר. אני... לא מכיר. אולי איזה מסכן, אבא ככה כואב, אומר לו, תשמע, אני לא שתכן ולא זה, אבל מה שכן, תביא לי את השם, אני יכול להתפלל. נתנו את השם, הוא אמר, בסדר, אני אתפלל על השם הזה והזה. שם את זה בכיס, ובאמת הוא היה מתפלל. מספר לאברך הזה, אחרי כמה חודשים, הוא גר בבני ברק, הפסיד את המניין הערבית שלו הקבוע, יש לו מניין ערבית כל יום בשעה מסודרת, הפסיד את המניין הערבית, אז הוא הלך לבית הכנסת קצת רחוק יותר, עבר ליד איזה אולם. כמה פעמים הוא עובר שמה? גם משום מה באותו יום, הוא הרגיש ככה, תכנס, תכנס קצת, אתה שומע מוזיקה, שומע, תכנס, תראה מה, זה בדרך, זה על פי שכל זה סתם, אתה עבד, שם לך בחיים, אתה לא מוזמן, לא מצד החתן, לא מצד הקלה. בקיצור, הוא נכנס לאולם, והוא רואה לא פחות ולא יותר את האבא של אותו הבת שפגש אותו אז, הוא בכלל לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא, איפה הוא גר. הוא רואה אותו רוקד ככה במרכז, שמח. עמד שם הוא ככה, שחזר ועד שהוא קולט, האבא קלט אותו. רץ אליו, משך אותו לזה, והתחיל לרקוד אותו, אומר לו, אתה השושבין המרכזי. הוא אומר לו, מה זה? הוא משך אותו הצידה, הוא אומר לו, תראה, ברגעים הכי קשים של הבת שלי, ככה ש... היא הייתה ככה מיואשת ושבורה. הייתי אומר, מה את מיואשת? את יודעת, אני פגשתי איזה הפכת בירושלים. שקטה, עצמית. והוא אמר לי שהוא יתפלל עלייך. מה את דואגת? מה את מפחדת? אתה תמצאי את השידוך שלך, את תראי. הוא אומר, היום היה יום החופה. לא ידעתי איך להשיג אותך. אני מנסה להשיג. לאיפה להשיג את הבן אדם בירושלים? לאותו מקום. זה היה בבני ברק. אז הוא אומר, התפללתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, שלח לי את אותו בן אדם. תראו מה התפילה של בן אדם פשוט. תפילה של בן אדם רגיל, בן אדם פשוט. הנה, הוא התפלל, אבל באמת, הוא התפלל באמת, הקדוש ברוך הוא שלח. אלה הדברים, תתפלל, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה שלך, הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע את התפילה. אבל רק אדם יתפלל, אדם יעריך את הכוח של התפילה. אומרים, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם שלא עשה לי גוי. למה אומרים שלא עשה לי גוי? למה לא תגיד ברוך אתה השם שעשה לי יהודי? למה אתה אומר ברוך אתה השם שלא עשה לי גוי? תגיד הפוך, ברוך אתה השם שאני יהודי. אז יש כמה תירוצים. תירוץ אחד אומר החתם סופר, כי הגמרא אומרת נוח לו לאדם שלא נברא. אם אתה שואל בן אדם מה עדיף, שנברא או לא נברא? עדיף שלא נברא. עכשיו שנברא, טוב, משתדל לעשות דברים טובים. אז אנחנו אומרים, שמע, אני לא שייך שאני אגיד ברוך אתה השם שעשה לי יהודי. כמעט, היה עדיף שאני לא אברא. אבל אם כבר בראת אותי, אני מודה לך, ריבונו של העולם, ברוך אתה השם שלא עשית אותי גוי. אם כבר בראת, טוב, מצוין, עשית שלא עשית אותי גוי. טוב, שואל לך אתה מסופר, אז למה בתפילה אנחנו אומרים, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים? למה אתה שם אומר ברוך אלוהינו שבראנו? אתה אומר שעדיף היה לא להיברות. אומר החתם סופר, אתה מברך ברוך אתה השם שלא עשה לי גוי לפני התפילה. לפני התפילה? ודאי, נוח לו שלא נברא. אחרי שהתפללת? אחרי שהתפללת, אז מצוין שנבראת. אז ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, זה מצוין, זה טוב. אתה מכבד את הקדוש ברוך הוא. אתה יודע מה שווה כבוד שאתה מכבד את הקדוש ברוך הוא? זה ברוך אלינו שבראנו לכבודו. אומרים שהקרובים, והיו הקרובים פה חסר כנפיים במעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת. מה היו הקרובים עשויים? תקשה זהב,
והם היו שוחחים בחנפיהם, מזיזים את הכנפיים. איך? אומרים לבן אדם, מה אתה חושב שאתה בול העץ, בלוק? תראה גם קרובים, בולי העץ, הם מוזיזים את הידיים, מוזיזים את הכנפיים. גם אתה יכול לזוז, גם אתה יכול להתרומם. בן אדם יכול להתרומם עם התפילה, בן אדם יכול להרגיש את המתיקות, את הקרבת אלוקים. אם בן אדם מעריך באמת את הקרבת אלוקים, אם הוא מאמין שהתפילה יכולה לשנות, אז הוא יכול להתרומם. אז הוא גם כן ככה ירגיש התרוממות. זה אלה הדברים. נגיד עוד פסוק אחד. מי יורה את הקרובים הרב? הקרובים הגדול? תשאיר אותנו פה בזוג. תשאיר אותנו פה בזוג. אמרו כזה, החוצה, אמרו הכל יותר. מול סוף. ברוך שאל למה כתוב מול סוף. כתוב, המילה מול כתובה עוד פעם אחת בתנ"ך. בספר יהושע, שם כתוב, ושוב מול את בני ישראל. ושוב מול את בני ישראל. זה על יהושע, שהקדוש ברוך הוא ציווה על יהושע, לחזור ולמול את עם ישראל. זה פעמיים שהמילה מול כתובה. איך זה קשור לכאן? תשמעו פירוש אדיר. האלשך הקדוש שואל, ובזה אני מסיים, האלשך הקדוש שואל, למה משה רבנו לא הוכיח את עם ישראל על מה שהיה בשיטים עם בנות מואב? למה משה רבנו לא הוכיח אותם? במדבר, בערבה, בסוף, בפרן, ואז הלאה, איפה השיטים? אומר האלשך הקדוש, הגמרא אומרת שאין מישהו יודע להוכיח את עם ישראל, את העם בדור הזה. למה? אם אתה תגיד למישהו, טול כיסה מבין שיניך, תגיד לך, טול קורה מבין עיניך. אתה רואה לך, אתה מדבר איתי על הדברים הקטנים. ואתה מה? אתה... אם, אומר האלשך הקדוש, אם משה רבנו היה מוכיח את עם ישראל, למה נחשבתם בשיטים? אז הם היו אומרים לו, חביבי, ואתה למה התעצלת להרוג את זמרי? למה לא הרגת אותו? להם תירוץ. ככה אומר האלשך הקדוש. זה דברי האלשך. אבל יש פירוש מעניין. באמת, באמת, משה רבנו הוכיח אותם. שב, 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 וישב גם. משה רבנו הוכיח, כתוב, שהרמב״ם אומר, שהטעם טעם במצוות מילה, אומר הרמב״ם, המילה היא כשאדם, על ידי הכוח של המצווה של הברית מילה, זה מכניע את הכוח של התאווה של העריות. ככה אומר הרמב״ם. מחליש. מחליש, כן, זה מכניע. יש מינון גבוה והוא מוריד. ככה אומר הרמב״ם במורה נבוכים. עכשיו, עם ישראל, אלה שיצאו ממצרים, אז הם היו נימולים. אבל אלה שהדור שנולד במדבר, הם לא היו נימולים, הם לא מעלו. ממילא, היה להם תירוץ טוב. אם משה היה מוכיח אותם על מה שהיה בחטא של בנות מואב, אז הם היו אומרים לו, מה אתה רוצה? אלה שיצאו ממצרים, סוברית מילה, אנחנו לא מעלו. אז הם היה להם להכניע את הכוח של היצר, אז היה להם תירוץ. אבל, כשרבנו היה אומר להם, היא גוף הקשיא. למה לא מעלתם? כי לא נשבה להם רוח צפונית במדבר. נו, אם הייתם באמת טובים, היינו נכנסים מיד לארץ ישראל והייתם מגיעים שם אל המלוכה ואל הנחלה ושם הייתם יכולים לעשות ברית מילה. מי גרם שלא נגיע מהר לארץ ישראל? אתם, במעשים שלכם. משה רבנו רמז את זה במה שהוא אמר מול סוף, והמילה מול כתובה פעמיים ושוב מול את בני ישראל שם כשהם כבר נכנסו לארץ. אז משה אומר להם, מי גרם שאת המילה עשו לכם בסוף ולא בהתחלה, ולא מיד כשיצאנו מארץ מצרים נכנסנו לארץ ישראל. אתם, בדיבורים שלכם, בגלל זה גרמתם שאנחנו התעכבנו במדבר. לכן, זו הייתה התוכחה ברמז שמשה הוכיח אותם גם על החשב של, ה, של מה שהיה בשיטים. זכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנשמע בנושאים טובות, שנתנחם בנחמה כפולה במהרה בימינו, אמן ואמן. אם ירצה השם ביום ראשון, אז בשעה 9:30 שיעור, אני מחזור את זה שנעשה
רוצים להגיע. יש אופן. הרב, למה משה רבנו לא אומר אותם? למה הוא לא אומר אותם במדבר? מה? בגלל השבוע רוח צפונית זה היה סכנה. למה היה חם להם? מה? העננים לא עשו להם שם... לא, אחרי שהיה, עשו להם צל. אבל מישהו חולה, אז הוא צריך רוח מיוחדת שתרפא אותו. לא, הוא לא יכול להיות חשוף לאוויר של המדבר. מה, והיו חולים, אז איך אנחנו במדבר? צריך מילה. חייב את מילה, היו חולים.